אליך נסעתי עיני חונני אדיר במלוכה. הפרויקט הזה הוא בעבורי הוא מסע ברמה האישית, מסע חזרה הביתה, חזרה לשורשים, לבית אבא, לחגים, לשבתות, וגם ברמה המוזיקלית הרגשתי שאנחנו כאילו מטיילים, זה מסוג של טיול במרחבי לוב. מה שקסם לי אישית בפרויקט הזה זה השילוב של המון המון סגנונות ודברים שאני עברתי בכל הדרך המוזיקלית שלי, שהתאימו לפרויקט ולשירים ולקחו אותם לכיוונים מגוונים ומעניינים. הפעולה של יוני ושלי התחיל לפני הרבה שנים, של אהבה משותפת למוזיקה ים תיכונית, לעולם הפיוט, והטבעי שבפרויקט הזה נעשה אותו ביחד. שלב ראשון היה שלב איסוף החומרים. ניגשנו לאבא שלי, התיישבנו בביתו ופשוט ביקשנו ממנו לשיר פיוטים מהמסורת הלובית. שלב השני, אחרי שהקשבנו לפיוטים, הבנו שכל פיוט בעצם זורק אותנו לעולם מוזיקלי ולסגנון מוזיקלי אחר, אבל ידענו שאת הפיוט עצמו אנחנו רוצים להשאיר כמו שהוא. ובשביל זה היינו חייבים למצוא איזשהו פייטן בין העדה, שהוא אמון על המסורת, שיכול לשיר בצורה אותנטית. ופה היה לנו חיבור אינטואיטיבי ליצחק חיון. יגדל אלוהים חי, יגדל אלוהים חי, וישתבח נמצא ואין עתן מציאותו. תוספת של זמרים כמו ברי סחרוב, ארז לב ארי, שי גפסו ורביד כחלני הייתה מיוחדת, כשכל אחד בעצם מביא את הצבע האישי שלו ונתן את התרומה האינטואיטיבית שלו לתוך הפרויקט. לצערי אני לא נולדתי בן לעדה הלובית, אבל אחרי שנתיים של התעסקות ומחקר בפיוטים הלובים במסורת, נראה לי שאני איזשהו אזרח כבוד של העדה. נתנו אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל, לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומבית לב לאמונתו. תורתם את נתן, עלייה לנביאו למען ביתו.
בואי לגני יעלה יעלה בואי לגני יעלה יעלה בואי לגני